התיישבות. שמעתי מישהו בשם משה קוניקוב במתחם אימונים של קרב מגע. מה, אתה מתעניין קצת? באמת אני מתלבט בין קרב מגע לאמנות אחרת, וואלה. אני צריך להבין, במצב אמת יש לך שניות בודדות במקרה הטוב להגיב בצורה טובה. שר אומנות לחימה יש כל מיני תחרויות וכל מיני דברים יפים וכל מיני סלטות וגלגולים, אבל תכל'ס זה לא הדבר האמיתי. מה שאתה רוצה לדעת להגן על עצמך, ויש רק בקרב מגע. הלוחם הזה עלול למצוא את עצמו בקרב פנים אל פנים. זה יכול להיות בתעלה ברצועת עזה, זה יכול להיות בסבך בלבנון, או בבונקרים בסוריה. כמה זמן בשביל להגיע לתוצאות? בשונה משאר אומנות לחימה, בקרב מגע, תוך זמן יחסית קצר מאוד אתה יכול להגיע לרמה טובה של הגנה. אני גר בגוש עציון, במקום יש צורך בהגנה, יש אנחנו שומעים כל מיני התקפות של יהודים, וקרב מגע זה נותן את הפתרון היעיל ביותר והמקצועי. הנה, הגענו, זה פה. איך אמרת קוראים לך? שמי משה קוניקוב, אני מתאמן מגיל 13 בקרב מגע, אני מאמן בקנה מידה עולמי, שריר ריצ'מן. באימונים של הקרב מגע למדתי גם קור רוח, שבעצם בצבא אני אצטרך איתי אליו, וכשאני אומר קור רוח, אז מה אני מתכוון? שבעצם בן אדם בכל מיני מצבים של לחץ, אז הוא יודע טיפה לצאת מהמציאות שלו ולחשוב על זה בצורה קרה ולפעול נכון. יש דברים שמייחדים קרב מגע משאר אומנות לחימה? ודאי, אנחנו בקרב מגע אנחנו עושים התמודדות עם תקיפות סכין, תקיפות מקל, עם אקדח, איך להתמודד עם חטיפות נשק, כל מיני דברים כאלה. יכול להדגים את זה? בוודאי, בטח. בואו נדגים קצת פה אני נכנס ביד שלו, בסדר? פה, עם האמה שלי פה, פעם, עוד פעם, פה נכנס ומנפף, עוף קצר. פה מכות, פעם, עם הראש, ברך, בסדר? פה זה נגמר בעצם. מההתחלה למדים תרגילים כאלה? לא, בהתחלה אנחנו עושים יותר עבודה על פיתוח כושר גופני, סיבולת, אנחנו עושים עבודה על שחרור מכל מיני תפיסות שונות, חניקות, עושים עבודה על הקרקע, עושים עבודה על סכין, מקל, אנחנו עושים תרגיל אגרסיבי. מעניין אותו כלום, הוא רואה שחור בעיניים, הוא עכשיו צריך להילחם על החיים שלו, אז הוא נלחם, הוא לא מוותר, לא מפסיק, לא משנה מה. אנשים הולכים עם אקדח, ובעצם הם מרגישים שהם מינימום מלך העולם. בטווח מאוד מאוד קצר של תקיפות סכין, אז אין בכלל אפשרות לגשת לאקדח. אנחנו עושים עבודה איך בעצם להתמודד עם אקדח מול תקיפות סכין. חוקים בקרב מגע? אין חוקים, בעצם אתה צריך לעשות הכל בשביל להישאר בחיים. אני מלמד יחידים, קבוצות, מוסדות, ישיבות, כוחות הביטחון. מדבר משה קוניקוב, אני מזמין אתכם למפגש היכרות עם קרב מגע.